אז קודם כל באמת תודה שלקחתם את הזמן ואת הערב הזה להצטרף אליי. זה יהיה כזה בפורמט, יותר בפורמט של, לא נקרא לזה הרצאה, אבל בפורמט שבו אני יעביר את החומר, את המידע, ואז אנחנו נעשה איזשהו פאוז כזה, ומי שירצה להמשיך איתי או איתנו ולעשות כזה, לפתוח את זה, להכיר עוד אנשים, לדבר, לשאול, לעשות איזושהי אינטראקציה, אז אני אשמח להישאר, ומי שירצה יישאר. האמת, אני רוצה להתחיל את המפגש הזה קודם כל במתן קרדיט. אז אני רוצה לתת קרדיט לשלוש נשים יקרות. הראשונה היא המורה שלי, שירלי דביר, שפגשתי בלימודי הקומי, ולמעשה על מאמר שהיא כתבה ועל חומר שאני לומדת איתה מתבססת ההרצאה הזאת. שירלי מלמדת מה שנקרא Relational Somatic Healing, שזה למעשה פסיכותרפיה שכוללת מגע, ונותנת לה קרדיט באמת גדול על המאמר המדהים שהיא כתבה, ומי שתרצה אני אוכל להעביר לכם מה שיש לי. אישה שנייה יקרה מאוד, זאת ענת שיינמן, שלימדה אותי לגעת ממש, וגם לימדה אותי מה שהיא קוראת לגעת בכדי לדעת. אז מגיע לה, שתי הידיים האלה יודעות את העבודה המון בזכותה. והאישה השלישית שהיא פה נמצאת, וגם אם היא לא הייתה פה הייתה מקבלת קרדיט, זאת רות בן אשר, שהיא למעשה המשאב העיקרי שלי בכל מה שקשור בהיבטים רגשיים בטיפול ובאתיקה, ביחסי מטפל מטופל. רותי היקרה לימדה אצלי במשך כל השנים שהכשרתי מטפלים בג'הרה, ובאמת נתנה ופיתחה, וממנה באמת אני יודעת המון דברים שקשורים למגע בטוח ולאתיקה, לאינטימיות ולקשר בין אינטימיות ומגע ומיניות. זה הרבה ידע שיש לי ממנה, והיא באמת גם המשאב וגם המקור תמיכה. אז תודה רותי גם שאת פה, מכבדת ונוכחת, ובאמת קרדיט גם לך על כל השנים של העבודה המשותפת שלנו. אני חושבת כשאני מדברת על מגע בטוח, אני רוצה קודם להקדים ולומר, אני אציג את עצמי תוך כדי, אבל רובכם גם מכירות אותי. אני רק אגיד אולי שבשנים האחרונות אני עשיתי שיפט, כמו איזשהו גל כזה שעטף אותי משיטת ג'הרה לגישה הסומטית, למה שאני קוראת היום אקווסומטיקס. וההרצאה הזאת היא חלק גם מהשינוי שעברתי וחלק מהתכנים שאני מלמדת בקורס החדש שמכשיר מטפלים בתרפיה סומטית במים. אז אני רוצה להתחיל למעשה מכמה דברים שאני רוצה לספר לכם על האור בכלל, כי המגע שאנחנו מדברים עליו, המגע אל האור, זה לא רק המגע היחידי שיש, ואני רואה המגע כמשהו שהוא קונספט, כי אפשר גם לגעת בעיניים, אפשר לגעת ברגש, אפשר לגעת בהמון מובנים. אבל אנחנו היום מדברים על מגע גוף אל גוף, אור לאור. כשמדברים על מגע ומפגש עם האור, צריכים לזכור שהאור, קודם כל הוא מעטף את הגוף, וזה איבר שהוא האיבר הראשון שהתפתח אצלנו, והוא גם האיבר הגדול ביותר בגוף שלנו. וגם חשוב לדעת שהאור הוא חלק מהמערכת הסנסורית שלנו, התחושתית. וכמו כל מעטפת, התפקיד שלו זה גם לקבל דברים פנימה, אבל הוא גם משדר דברים החוצה. זה תפקיד של המעטפות בגוף שלנו, הן בדרך כלל לא מחיצות, אלא הן יותר חדירות, ומתנהל ביניהם איזשהו דיאלוג פנים וחוץ. וגם האור זה האיבר החשוב ביותר, כי בלעדיו אי אפשר לשרוד. וגם דרכו אנשים יוצרים אינטראקציה. למגע כל כך חשוב, קודם כל, כי מגע זה השפה הבסיסית שלנו כבני אדם. הוא קודם כל חיוני להתפתחות שלנו, זאת אומרת, זו צורת ההתקשרות הראשונה, העמוקה ביותר והמשמעותית ביותר
בין דמות של הורה ותינוק למשל. זה אחד המרכיבים הכי חיוניים גם בהישרדות שלנו, אבל עד כדי כך המגע הוא משמעותי, שהיו גם שכינו את המגע אם כל החושים, mother of all senses, שזה בשונה מיתר החושים, בני האנוש יכולים להתקיים בלי חושים אחרים, אבל בלי מגע אי אפשר להתקיים. עד כדי כך שחסך במגע או מגע שהוא לא מותאם, יכול לגרום גם להתנהגויות חריגות, ממש עד כדי כך. והוא לא רק תורם להתפתחות הכללית שלנו, הוא גם גורם להתפתחות הבריאה שלנו, להתנהגויות המבסטות שלנו. ויתרה מכך, ריפוי במגע הוא משהו שהוא נפוץ משחר הימים בתרבויות עתיקות, באיורבדה, ברפואה סינית, בשמניזם. המגע הוא דרך ריפוי הכי עתיקה שיש, והיא גם דרך הריפוי הכי טבעית והכי עוצמתית שיש. זה לא משהו שאנחנו גילינו בשנים האחרונות, אלא זה משהו שאנחנו התרחקנו ממנו בשנים האחרונות, אבל כתרפיה, כריפוי, הוא אחד מהטכניקות או השיטות או הגישות העוצמתיות ביותר. מה שכן קרה בשנים האחרונות זה שנעשו יותר מחקרים על המשמעות של מגע. אז קודם כל, יש מחקרים שנעשו שמראים שלמגע יש השפעה ביוכימיקלית עלינו, ממש השפעה פיזיולוגית. זאת אומרת, מגע ידוע כמעורר תגובות ביוכימיות. הוא ידוע כגורם להפחתה של הורמוני לחץ, הוא מפחית קורטיזול וקלנטמינים, הוא ממש עושה את הפעולה הזאת, ועושה פעולה נוספת שהיא גם יותר חשובה, או חשובה לא פחות, מעלה את הורמוני התחושה הטובה, מה שנקרא ה-feel good hormones, הורמונים כגון סרטונין ודופמין, וגם את הורמון האהבה הוא מעלה האוקסיטוצין. אז המחקרים היום ממש מראים את זה בצורה מחקרית, אמפירית. ולכן המגע היא דרך יעילה להפחתה של חרדה וגם ליצירת תחושות של אמון, וגם נותן ביטחון. ולמעשה במה אנחנו נוגעים, אוקיי? כשאנחנו נוגעים, אנחנו לא נוגעים רק בגוף. כשאנחנו נוגעים, אנחנו נוגעים בילדות שלנו, בכאבים שלנו, בהגנות שלנו. אנחנו נוגעים בפציעות, אנחנו נוגעים בכוחות, אנחנו נוגעים ברגישויות שלנו. וצריך לזכור שאנחנו למגע הטיפולי, הוא ממש נוגע בגוף הרגשי. הוא נוגע בנפש, הוא נוגע בנשמה, הוא לא רק נוגע בגוף, וכשאנחנו מטפלים בפציעה גופנית, אנחנו זוכרים שמתחת לפציעה הזאת יש בן אדם, ולמעשה הטיפול הוא לא רק בגוף, אלא הוא גם בגוף, גם בנפש, גם ברוח, גם בהתנהגות, הוא טיפול כולל. אנחנו יכולים להגיע לזה מכיוונים שונים, אנחנו יכולים לטפל דרך הרגש, דרך הערוץ הרגשי, או המילולי נקרא לו אפילו, ולהגיע אל הערוץ הגופני, התחושתי, הסומטי, או שאנחנו יכולים להגיע דרך הערוץ הגופני, ודרכו לחדור אל השכבות העמוקות יותר של האדם, שהם הרגשות והמחשבות והזיכרונות וכל הדברים שהם חלק ממי שאנחנו. אבל עם כל היתרונות וכל התכונות המדהימות שיש למגע, צריך, ולזה אנחנו התכנסנו, נדבר גם על הצדדים החשוכים של מגע. אוקיי? כמה שמגע יכול להיות מדהים, יש לו צדדים שיכולים להביא לתחושות של חוסר ביטחון. מגע יכול, אם הוא נעשה בצורה לא רגישה, הוא יכול ממש להיות פוגעני. כשיש חציית גבולות, כשמגע נעשה בצורה לא מיומנת, או כשמגע נעשה ללא גבולות ברורים, כשמישהו נוגע ואין לו הכשרה בלגעת, אם מגע נעשה ללא הסכמה או בצורה לא אתית או בכוונות מיניות, אז המגע יכול גם להיות פוגעני
ולעורר חוויות טראומטיות מעתיקות, ולכן אנחנו צריכים לזכור גם את הצד הזה, וזו למעשה ההרצאה הזאת, היא לדבר על מה זה מגע בטוח, אוקיי? ומגע בטוח, אני אדבר על כמה מרכיבים של מגע בטוח, אני אדבר על הסכמה, אני אדבר על מצב תודעתי שלנו המטפלים, על האיכות של המגע ועל ההכשרה שלנו, על הצד המקצועי שקשור למגע. הדבר הראשון שאני אדבר עליו זה הסכמה, הסכמה מודעת, קונסנט. למעשה אנחנו כמטפלים, אני מתייחסת עכשיו אלינו כמטפלים שלא באים מתחום הפסיכותרפי, או שאין לנו הכשרה, או שגם אם יש לנו, אבל אם אנחנו מטפלים בגישה שכוללת בתוכה מגע, במיוחד כשאנחנו מטפלים בהידרותרפיה, אפילו אני לא מדברת על הגישות היותר רגשיות ועמוקות. רגע, רק שנייה, אני רוצה להכניס פה מישהי. אז אנחנו למעשה, למרות שיש לנו את ההכשרה, וכביכול יש לנו את הטייטל שנקרא רישיון לגעת, ואני עושה ככה על הגרשיים על הרישיון, אוקיי? כי גם אם קיבלנו את הרישיון לגעת, אנחנו זוכרים שהמגע, המרכיב הכי חשוב במגע זה שהמגע יהיה בטוח, אוקיי? ובמגע בטוח, המרכיב הכי חשוב במגע בטוח זה הסכמה מודעת למגע. והסכמה אמיתית הולכת מעבר למילים, ואפילו מעבר לאותה הסכמה כתובה. קודם כל אני אגיד שלמשל כשאני הגדרתי מה זו תרפיה סומטית במים, אז המשפט הראשון היה תרפיה במגע. תרפיה שיקומית במגע, מבוססת חוויה גופנית, המאפשרת לאדם לחוש את עצמו בכל חלקיו כשהוא עטוף במים חמים. אבל היה חשוב לי שתהיה שם את המילה מגע. שהמטופלים, גם אם הם יודעים, קודם כל שידעו למה הם מגיעים. אבל אז חשוב שהם ימלאו את הטופס הסכמה לקבל טיפול במגע, אבל זה לא נגמר פה, זה רק מתחיל פה ההסכמה. מכיוון שההסכמה, כמו שאמרתי, היא הולכת מעבר למילים וגם אפילו מעבר לאותה הסכמה כתובה. ומכיוון שמגע הוא בלתי מילולי, הוא צריך גם לפגוש הסכמה בלתי מילולית. ולכן אנחנו בתור מטפלים צריכים להיות מאוד ערים בהסכמה, אני מדברת עכשיו תחת הכותרת של ההסכמה, להיות ערים לרמזים הבלתי מילוליים שמתרחשים מהרגע הראשון שפגשנו את המטופלת שלנו ועד הסיום. וכשאני מדברת על רמזים בלתי מילוליים, אני מדברת על סימנים גופניים, אבל זה יכול להיות גם אנרגטיים, אבל הברורים ביניהם שבדרך כלל מופיעים זה סימנים גופניים, כמו למשל שינויים בדפוסי נשימה, פתאום יכולה להיות מין נשימה קצבית שמעידה על איזשהו סטרס שהמטופלת נמצאת בו, או נשימות עמוקות מדי, ואתה מרגיש דרך הנשימה שמשהו, איזשהו תהליכי המטופל עובר. אנחנו יכולים לראות דפוסים כמו שינויים באור, בצבע של האור, מכירים את זה, את הסמקה של מבוכה, אבל אפשר לראות את זה בשינויים באור גם באזורים אחרים בגוף, בטקסטורה של האור. אנחנו יכולים לראות שינויים בתנועות העיניים, אם מישהי למשל מסיטה את העיניים הצידה, גם אבל אנחנו יכולים להקשיב לסימנים הבלתי מילוליים באינטונציה, שאני יכולה להגיד לה זה בסדר, או אני יכולה עכשיו להניח יד על הבטן, ואז אם המטופלת עושה מין אוקיי, זה אחרת מאשר היא אומרת לי אוקיי, זה בסדר, אז אני צריכה להקשיב לניואנסים ולרמזים הללו. דיברתי על תנועות עיניים, אם הם מסיטים את המבט, אם הם נשארים עם עיניים פתוחות ואנחנו מזהים משהו מאוד כזה, תופס אותנו במבט שלהם, או עיניים מרצדות, למשל אצל תינוקות אפשר לראות את זה כשלא נוח להם, אז העיניים שלהם מתחילות להיות מאוד תזזיתיות, וצריך לעקוב אחר הסימנים האלה אצל כולם. אנחנו יכולים גם לראות שינויים ביציבה, פתאום הכתפיים מתכנסות, הסגירות מסוימת, כמובן שבתנועתיות, אנחנו למשל, כשאנחנו רוצים להוריד מצוף מתחת לרגליים, אז אנחנו לא עושים את זה בכוח. אם המטופלת סוגרת את הרגליים, אז כמובן זה סימן מובהק,
לא להמשיך בתנועה הזאת, במגע הזה. תנועות ותחושות של קיפאון יכולות להתרחש גם כן במהלך טיפול, או אפילו תזוזתיות יתר, פקיחה וסגירה של עיניים. כל אלה הם סימנים לא מילוליים שהם למעשה חלק ממה שאני קוראת הסכמה לקבל מגע. ואנחנו צריכים ומטפלים להיות ערנים. וכשאנחנו מקשיבים עם הלב ועם הידיים, אנחנו מקשיבים גם לכן וגם ללא של המטופלים שלנו. אבל זה לא מספיק רק להיות ערנים לסימנים של המטופלים שלנו, אנחנו רוצים גם להיות ערניים, ערניות וערנים לסימנים שלנו, איך אנחנו מרגישים, כי ההסכמה היא לא רק מצד המטופל, היא גם מהצד שלנו, ולכן אנחנו צריכים להיות ערנים, האם אנחנו מרגישות פתוחות, חופשיות, נוח לנו, או שיש משהו שהוא לא נוח לנו, אם אנחנו מהססים, אם אנחנו חשדניות, אנחנו צריכות לשים לב לסימנים אצלנו, כי זה חלק מתהליך של ההסכמה, כי מגע שהוא לא נעשה בהסכמה הדדית ובשיתוף פעולה, הוא יכול לצאת מהמסילה. ואנחנו גם צריכים לקחת בחשבון מרכיב אחד מאוד משמעותי לגבי הסכמה. האם כשהמטופלים מסכימים לקבל טיפול במגע, שזה ongoing, תהליך ongoing מתמשך, ולא רק חתמתי על סופס אני נכנס וזהו, עכשיו אני יכולה לגעת איפה שאני רוצה, כמה שאני רוצה, אני צריכה לקחת בחשבון מרכיבים שקשורים למטופל עצמו. מה הרקע שלו, אוקיי? ואם אני יודעת מה הרקע שלו, אם היה לו רקע באביוז במגע, אז בוודאי, אולי, אם היה לו רקע באופריישן או דיכוי, אם באמת הלא לגעת הוא לא, והכן הוא כן. אני צריכה לקחת בחשבון את המרכיבים האלה, את המרכיבים התרבותיים, אוקיי? יש תרבויות שזה נורא לגיטימי לגעת ומחבקים, ויש תרבויות שזה לא לגיטימי, אז אולי יהיה להם, קצת זה מביך אותם להגיד לא. אנחנו צריכים לשים לב לגיל. למשל, נורא ברור לנו שלגעת בילדים, מיד אנחנו באים ומחבקים ומנשקים, אבל גם ילדים צריכים הסכמה. את זה אני ממש למדתי על הילדים שלי, אבל זה נכון לגבי כל ילדים, לפגוש ילד ולהרגיש שאפשר לחבק אותו, אולי משהו לא נוח לו, אולי גם הוא סוחב איתו איזה משהו, אולי זה לא נעים להם. אז מיד אנחנו לוקחים בחשבון שבילדים אפשר לגעת חופשי, אבל גם הגיל הוא משמעותי פה. המגדר כמובן, והיחסים, במי אני מטפלת מבחינה, אם זה גבר או עם אישה, מה הרקע שלהם, וגם כמובן המיניות. ולא תמיד אנחנו יודעים את כל ההיסטוריה, אבל ככל שאנחנו יודעים יותר ושמים תשומת לב לפערים שיש בינינו, אז אנחנו צריכים לדעת שלא תמיד אנחנו לוקחים כמובן מאליו את ההסכמה. זאת אומרת, זה חלק מאוד משמעותי בהסכמה, לדעת האם הם יגידו, שלא יהיה מצב שהם יגידו לנו למעשה כן, כלפי חוץ, אבל בפנים הם ירגישו לא, ושהם מרצים אותנו, שהם לא יכולים להגיד לנו לא. אז אלה המרכיבים של ההסכמה, שאני אומרת שהוא לא רק בכתב, הוא תהליך ongoing, והוא תהליך קשור לזיהוי של סימנים. הדבר הבא, אני מדברת על 4 דברים עיקריים. הדבר הבא שהוא משמעותי מאוד מבחינתי, זה המצב התודעתי שלנו, הפנימי, כמטפלים. מה נדרש מאיתנו, כן, בכדי להיות ולתת טיפול עם מגע בטוח? ואני חושבת שלהיות במודעות סומטית זה הכלל הראשון בעבודה סומטית, אוקיי? מה זה בכלל מודעות סומטית ומה זה בכלל עבודה סומטית, אוקיי? מודעות סומטית זה מודעות לתחושה הגופנית, וזה למעשה היכולת שלנו להיות בתשומת לב לעצמנו, להקשיב לגופנו, לתחושות שלנו, למחשבות שלנו, לרגשות שלנו, ולהיות כאן ברגע ההווה עם מה שקורה אצלנו, בתוכנו, בפנימיות שלנו, בחיצוניות שלנו, בהוויה שלנו. זה למעשה מודעות סומטית. ולכן אנחנו כמטפלים, כשאנחנו נוגעים, אנחנו ננגעים. אנחנו צריכים להיות בקשב הזה. וכשאנחנו במה שנקרא embodiment זה מושג שמדבר על החוויה הזאת הגופנית, שבה אנחנו יכולים להקשיב לעצמנו. כי כשאנחנו מקשיבים לעצמנו,
כשאנחנו קשובים לעצמנו, אנחנו יכולים להיות גם קשובים לאחרים, וגם לעקוב אחר הסימנים שמראים, גם אם יש חוסר בטיחות או חוסר ביטחון או תחושות אחרות, אנחנו יכולים להיות פנויים להם. ולפי הגישה הסומטית, אנחנו מטפלים במגע, אנחנו לא מטפלים גם בגוף, כמו שאמרתי, אלא בכל החלקים. כשאנחנו מטפלים בכתף, זה לא רק הכתף, זה כל החלקים הנוספים, הרגשיים, התחושתיים, ההתנהגותיים והרוחניים. אני אומרת, הכן מילה להתכונן, הכן את גופך לעבודה הסומטית. מה זה אומר? זה אומר מאיזה מקום אנחנו נוגעים, ומה הכוונה שלנו מאחורי המגע, האם אנחנו נוגעים מהלב, האם יש לנו אג'נדה, האם אנחנו נוגעים מרצון לספק את הצרכים שלנו, או לספק את הצרכים שלהם. ואחד התרגילים שאני מאוד אוהבת לעשות אותו בזמן טיפול, והוא נורא תרגיל פשוט, אבל פותח קשיבות מאוד גדולה, ואפשר לעשות אותו גם בזמן שאנחנו בשיחה, וגם בזמן שאנחנו במגע, וגם בזמן שאנחנו בטיפול. זה תרגיל שלמדתי ממישהי מהקומי, שנקראת מנואלה, שהיא עובדת עם טראומה, ובאדי וגוף. התרגיל הזה נקרא back body awareness, מה שנקרא מודעות של הגב האחורי. והייתי רוצה, באמת תרגיל כל כך פשוט אבל כל כך משמעותי, הייתי רוצה להזמין אתכם לעשות איזשהו פאוזה קצרה בהרצאה הזאת, ורגע לנסות לעשות איתי את התרגיל הזה. אז לצורך העניין, תהיו איפה שאתם יושבים, שוכבים, אבל רק לרגע תרגישו, או אם אתם רוצים למקם את עצמכם רגע על המושב או על המיטה, אז קחו את הרגע הזה, ולרגע אחד נראה, קודם כל, נרגיש את עצמנו, אוקיי? נרגיש את הישיבה שלנו, את ההשענות שלנו על המושב. נראה שהכתפיים ככה נחות מעל האגן, שהראש שלנו לא מורכן למעלה ולא שפוף למטה, אלא אנחנו נמצאים במצב שהגוף שלנו הוא יחסית זקוף ככל שאנחנו יכולים, ומרגיש את עצמו פה במרחב. ובזמן שאנחנו ישובים ככה, נינוחים וזקופים, אפשר עם עיניים עצומות, אפילו רצוי עם עיניים עצומות בכדי לפתוח את התודעה. אנחנו רגע נרגיש את הפנימיות שלנו. ועכשיו אנחנו נביא את תשומת ליבנו לעמוד השדרה ולכל החלק האחורי שלנו, לגב שלנו ולכל החלק האחורי שלנו, ואפילו נרגיש תחושה שאנחנו יכולים להישען לתוך המרחב הזה, או לפחות לפתוח את המרחב הזה ולהביא למודעות את ה-back body, את החלק האחורי של הגוף שלנו, את עמוד השדרה שלנו, שהוא יציב, זקוף, שהוא גם מרגיש חזק ומאוזן. ממש להביא את המודעות לשם, ל-back body, ולשים לב מה קורה לתודעה שלנו פה. כשאנחנו מביאים את תשומת הלב לגוף האחורי. ומהמקום הזה, שאנחנו עם ה-back body, אני מזמינה אתכם גם לאט לאט לפקוח את העיניים, ולשים לב איך אתם רואים את הדברים, איך אתם חווים את הדברים עכשיו, מתוך התחושה של ה-back body. האם אתם רואים את הדברים בצורה בהירה יותר, רחבה יותר, חופשייה יותר, יציבה יותר? ולמעשה, המטרה של התרגיל הזה זה נועד גם לקרקע אותנו, גם לפתוח לנו את התודעה, ולהחזיר אותנו למה שמתרחש ברגע ההווה.
למעשה זה מתייחס למודעות שלנו, לפתוח את המודעות וליצור איזשהו איזון פנימי. יופי. אז תודה ששיתפתם פעולה בתרגיל הכל כך פשוט הזה, ואני מזמינה אתכם פשוט לנסות אותו בזמן אמת, במהלך הטיפול, ולשים לב מה קורה לתודעה שלכם. אני אעבור עכשיו לנושא השלישי שהוא חשוב בנושא של מגע פתוח, וזה האיכות של המגע, ה-quality of touch. מגע בטוח, כן, הוא מגע מקצועי. הוא מגע עם גבולות ברורים ואתיים. ומגע שהוא אתי הוא קודם כל מגע שבכוונתו קודם כל לא לפגוע. הוא כזה מגע שהוא מרוכז בצרכים של המטופל. הוא מרגיש את מה שקורה למטופל דרך הידיים והלב. זה מגע שבאיכות שלו, הכוונה שלו היא טובה ומיטיבה. הוא קשוב ומכבד. הוא מזמין ולא דוחף. זה מגע שאין בו כוחנויות בכלל. מגע איכותי הוא מגע שמעצים את המטופל. הוא מגע שהוא קשוב ונוכח. וכשאני מדברת על נוכחות, אני מדברת על מה שקורה ברגע ההווה. אז אני חוזרת שוב, מגע איכותי, הוא מגע שהוא נוכח וקשוב, שהוא בקשר עם הגוף שלנו ושל המטופלת שלנו. מגע שאין בו אג'נדה, שהוא מחובר, שהוא אוהב, שהוא עדין, שהוא איטי, שהוא מדורג, שהוא בוודאי לא פולשני ושהוא יציב. זה דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל זה לא מספיק לדבר עליהם, כי זה נכנס לקטגוריה של מגע מקצועי, וצריך להתנסות בדברים האלה וללמוד את הדברים האלה. אחת השיטות שאני מצאתי מצוינת לעבודה עם מגע היא עבודה דרך הפסיה, רקמת החיבור, מכיוון ששם יש המון יכולת הקשבה, ומשם עולים זיכרונות ועולות תחושות ורגשות, והמגע, עבודה עם הפסיה, יש כל מיני שיטות לעבודה עם הפסיה. אני מדברת על unwinding, על העבודה שעובדת על הפרימה של הפסיה, ומגע של הפסיה, שאם הוא עובד עמוק, הוא לא עובד בלחץ ובכוח רב, אלא בעדינות, עדינות יתרה. עדינות זה אחד המרכיבים החשובים ביותר במגע בטוח. אוקיי? שהמגע לא יהיה מרפרף. עדין זה לא מרפרף, זה צריך להיות עדין ונוכח. שנותן תמיכה, אבל שלא, נותן את המסגרת, אבל שלא כובל, ונותן למטופלים שלנו העצמה במובן הזה. לסיכום אני יכולה להגיד שמגע אין לו כוונה או תוכנית, הוא פשוט, הוא אנושי, הוא מקשיב ונוכח, והוא מקבל בברכה את החוויה הגופנית והרגשית. ולמעשה המטרה שלו זה לאפשר לתהליך האורגני של הגוף להגיע למצב של ריפוי. אוקיי? וזה לגבי האיכות של המגע. הדבר האחרון שאני אזכיר בנושא של מגע בטוח זה הכשרה. קודם כל אני אגיד שמגע זו אומנות, אבל זה לא סתם אומנות. מגע זו אומנות שניתן לפתח. זה לוקח זמן, זה לוקח מרחב, וזה לוקח גם התנסות על עצמנו. אני יכולה להגיד שבשלב מסוים בקריירה שלי או בהתפתחות שלי, הבנתי שאני יכולה ללמוד הכי טוב על מגע מקבלת טיפול. מקבלת טיפול מאנשי מקצוע שונים, משיטות שונות, ולהרגיש על עצמי, על הגוף שלי, מה מרגיש בטוח, מה מרגיש נכון, ומתוך זה ללמוד. לא, אני שומעת את זה קצת. ולכן מטפלים במגע צריכים להשקיע זמן, ואין ברירה, צריך להשקיע זמן ללמוד מגע, ולהשקיע זמן להתנסות במגע מקצועי. אני לא דיברתי פה, אבל אני אדבר פה בקשר להכשרה, גם על הסטינג הטיפולי. אני חושבת שזה דברים שהם ברורים, אבל שאולי כדאי להזכיר אותם במשפט אחד. איך שאנחנו בונים את הסטינג הטיפולי שלנו, מגדירים מראש את הזמן, את המקום, את אופן הטיפול, מסבירים על אופן הטיפול,
אנחנו כבר במים יודעים עבודה עם שכבת ביגוד ולא רק עם בגד ים חשוף, לתת מרחב ולתת פרטיות למטופלים שלנו, לא ליפול לכל מיני פינות של הטיפול הזה במערכות יחסים שונות וכדומה. אני לא רוצה להיכנס לכל הדברים האלה, כי אני רוצה לסכם יותר ולהישאר בנושא היותר המשמעותי של המרכיבים, גם הסומטיים של המגע, ופחות הסייטינג. אבל אני חושבת כולנו ערים וערניות לכמה הסטינג גם נותן ביטחון. ולא דיברנו ולא נספיק היום לדבר על נושא ענק של גבולות, אבל אני אומרת בכל הנושא גם של גבולות, שיש הרבה תרגילים לגבולות, וגם זה נושא שצריך ללמוד אותו ולבדוק אותו ולבחון אותו כל פעם. אחד הדברים הכי חשובים זה לתת למטופל להיות האחראי, בעל השליטה והמחליט על הגוף שלו. אני חושבת שזה גבול מאוד מאוד ברור. למשל, אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוונת. הרי אנחנו הטיפול הרבה פעמים עם האוזניים במים, אז אני יכולה להיות ערנית לסימנים, אבל עדיין אני יכולה להגיד למטופלת שלי, אם משהו לא נעים לך, או אם משהו לא נוח, או אם משהו מתעורר, פשוט תסמני לי, תני לי סימן, תרימי את האגודל, תגידי משהו, תני לי סימן. אני רוצה להחזיר לה את השליטה על הגוף, במיוחד שמדברים על מטופלים שהמגע מבחינתם היה בעבר עם חוויה שלילית, חשוב מאוד לתת להם שתהיה להם את השליטה על הגוף. וטיפול מתרחש רק כשיש שיתוף פעולה, אמון וביטחון. רק אז באמת טיפול יכול להתרחש, ולכן אני רוצה לתת להם את הביטחון על ידי זה שאני מעבירה את השליטה למעשה על הגוף ועל אופן המגע אליהם. ואנחנו באמת כמטפלים צריכים לדאוג להכשרה המתאימה. זאת אומרת, אם אנחנו, למשל אני אתן דוגמה, אני בשנים האחרונות התפתחתי לנושא של טיפול פסיכותרפי במגע, ואצל שירלי אני לומדת על טיפול בטראומות התפתחותיות. יש כל כך הרבה מרכיבים שקשורים לזה, שאם לא הייתי לומדת את זה, לא הייתי יודעת בכלל להתייחס לזה. ואני מבקשת מעצמי ומכל הקולגות שלי, שגם ייקחו את ההכשרה, את המסלולי ההכשרה הארוכים, המשמעותיים, לקחת הדרכה, דברים שלא קורים הרבה בתחום שלנו, ולדעת שהמרחב הזה, למשל עם טראומות התפתחותיות, זה פוגש נגיד גם את המודע וגם את התת מודע, ויש פה המון עניין של למצוא ביטחון מחדש, גם ביטחון בלתי מילולי בקשר, ולחוות ויסות הדדי, וכל הדברים האלה, זה צריך ללמוד אותם. אז יושבות פה תלמידות של רותי, שאני יודעת שללמוד לעומק זה ללמוד בטוח, זה לדעת בסוף להיות מטפל בטוח. זה חלק מלהיות מטפל שנותן מגע בטוח, זה להיות מטפל שעושה את ההכשרה, שדואג לקבל את ההכשרה העמוקה, הטובה, הארוכה, אם צריך, בכדי לעבוד בטוח. ובזאת אני אסיים את הפרק הזה של ההרצאה. אני אסגור את ההקלטה ונעבור לשאלות או הערות או בקשות. תודה לכם על ההקשבה.